מצאתי. שמיים מקרקעין ועורך דין. אז בואו נדבר קצת היום על רפורמות שצפויות לנו בתחום החקיקה במקרקעין. שהראשונה מביניהן אני מבינה שהולך להיות איזשהו שינוי, נגיד אפילו מהפכה, בתחום הארנונה. אכן כן, יש שתי רפורמות שצפויות להתחולל בתחום המקרקעין. הראשונה או העיקרית שבהן היא הארנונה לפי שווי. כמו שאת בטח יודעת, היום שיטת חישוב הארנונה לפי מטרים. היא לפי מטרים ולפי סיווג שכל עיר ועיר מקנה נכון. לכל נכס ונכס, מגורים, משרדים א', משרדים ב', מסחר וכיוצא בזה. שר האוצר אחרי מחשבה מרובה בעניין החליט להרים את הכפפה ולהכניס את העניין של שווי הנכס כאחד הרכיבים לחישוב שיטת הארנונה. זאת אומרת, היום זה יהיה הפרמטר המרכזי בחישוב הארנונה, שווי הנכס, נגיד חנות מרכזית, פינתית, עם חזית, תשלם יותר מאשר חנות צדדית, אחורית? זה לא הולך להיות המוטיב המרכזי, אבל זה הולך להיכנס למשחק. היום אין הבחנה, כמו שאמרת, בין חנות חזיתית ששווה הרבה, לעומת חנות עורפית ששווה קצת. אם היום לשם הדוגמה יש מגדל מגורים שיש לו פנטהאוס בקומה ה-30 ולידו יש בניין ישן בין 3 קומות, אז הדירה בבניין של ה-3 קומות תשלם למטר בדיוק כמו אותו פנטהאוס בקומה ה-30. ברור לכל בר דעת שזה עיוות חברתי שצריך לתקן אותו. יש עוד פרמטרים שישפכו לתוך המודל הזה, כמו למשל רמת ההכנסה של אותו אחד. הרי לא יעלה על הדעת שאם למשל יש... רמת הכנסה תיכנס כאחד הפרמטרים בחישוב ארנונה? לא, לא רמת ההכנסה לבדה, אלא כשנביא בחשבון את שווי הנכס, תילקח בחשבון אותה הכנסה או אותו יכולת תשלום של אותו נישום כעוד פרמטר נוסף, ואני אסביר למה אני מתכוון. אוקיי. אם למשל בדירה בצפון תל אביב גרה זקנה שחי מקצבת ביטוח לאומי, והנכס שלה שווה הרבה כסף, אז העובדה שהנכס שווה הרבה כסף לא תהווה היא לכשעצמה הדרך היחידה לגזור את שווי התשלום או את כמות התשלום שהיא תשלם לנו. אז זה כבר, אני לא מצליחה להבין איך הולכים לעשות חישוב כזה. פה היום יש חישוב שהוא קר אבל גם קל. נכון. בסך הכל לוקחים את המטרים, מחשבים, מכפילים באותו פרמטר שקבעה העירייה לאותו אזור ומגיעים לסכום. עכשיו אתה אומר, התחשבו גם ברמת ההכנסה, התחשבו גם בשווי הנכס, שזה עוד פשוט יחסית, התחשבו גם מי גר בנכס ומה היכולות שלו, אז גם צריך להתחשב בזה אם יש משכנתה על הנכס או לא. מישהו שלמשל יש לו דירת יוקרה ששווה אפילו ניקח 6-7 מיליון, אבל יש לו 50% או 70% אפילו במשכנתה, כי זו דירה יחידה שלו, אז גם בזה צריך להתחשב. יכול להיות. המודל הוא מודל שיתחיל משווי הנכס. זאת אומרת, בראש ובראשונה, שווי הנכס שלא יביאו אותו בחשבון עד היום ייכנס למשחק. מצד אחד. מצד שני, לא יכול להיות ששווי הנכס לבדו יהווה הפרמטר היחידי. ולכן, כשיבנה המודל, מעבר לשווי הנכס, יובאו בחשבון אלמנטים שהצוות שיבחן את המודל הזה ישקול איך ואם להביאה בחשבון. אתה לא חושב שזה ייצור בלבול? זאת אומרת, אני מבינה את הרעיון מאחורי זה של לבוא וליצור איזשהו שוויון, בוא נגיד, או לצמצם פערים חברתיים. אבל בסופו של דבר יש פה איזה משהו שהולך להיבחן ממש פר דירה, כל דירה או חנות במדינת ישראל הולכת להיבחן לפי הבן אדם שגר בה ומה היכולות שלו ומה זה. זה המון פרמטרים שצריך לקחת בחשבון, וייווצר פה איזשהו כאוס נראה לי בנושא הזה. לא ייווצר כאוס, מכיוון שבשלב ראשון ייבחנו מספר מודלים שייבחנו על ידי מספר צוותים, יורץ פיילוט בכמה ערים, שבסופו של דבר ייבחר הפיילוט שיוכל על כל הארץ או לפי כל עיר ועיר או לפי כל אזור ואזור כמו שימצא האוצר לנכון. אנחנו לא יורים ואחר כך בודקים. ואיך מבוצע הפיילוט? זאת אומרת, הלכה למעשה אותם אנשים שעליהם מבוצע הפיילוט, היום נגיד תהיה להם הרעה משמעותית בתנאים לצורך העניין, עד היום שילמו 1,000 שקל ארנונה, פתאום ישלמו 1,500 שקל ארנונה, וזה רק פיילוט. בסוף אולי זה אפילו לא יעבור. זאת אומרת, בתור חוק, ואז מה קורה? הפיילוט לא יורץ דה פקטו. זאת אומרת, הוא יורץ באופן תיאורטי. זה לא שברחוב מסוים או בעיר מסוימת שיורץ בה הפיילוט,
התושבים באמת ישלמו לפי אותו פיילוט. הפיילוט יורץ במקביל למציאות, זאת אומרת מי שמשלם היום כמו שהוא משלם ימשיך לשלם. הצוותים שיבחנו את הפיילוט הזה או שיריצו את הפיילוט הזה יקבלו נתונים מהעירייה ויריצו נתוני דה מתוך שהם מקבלים את הנתונים הסובייקטיביים של תושבים כאלה ואחרים. אני מזכיר שיהיו כללים עקרוניים שלפיהם יורץ הפיילוט, ואחר כך תוקם לוועדות ערר שיבחנו עררים או נקודות סובייקטיביות כאלה ואחרות שיש למשל לאותה זקנה שלא יכולה לעמוד בתשלום, שיש למשל לאותו אחד שמחזיק בכמה נכסים, ועוד כאלה פרמטרים נקודתיים שפיילוט כללי לא יכול להביא בחשבון מלכתחילה. אוקיי, אתה, לפי איך שאתה מדבר ככה על הנושא הזה, אני מבינה שאתה בעד וחושב שיש סיכוי שהדבר הזה יעבור? בהחלט כן. אני חושב שאחרי שבסופו של דבר יימצא אותו תמהיל שאני מודה שצפוי להיות מורכב, הרי שאנחנו נראה עוד פעולה של השר כחלון שמביאה לצמצום הפערים החברתיים. אוקיי, אני רואה פה קצת בעייתיות, אבל אני מניחה שיש מוחות רבים שעובדים על זה כדי שזה יצא הכי נכון. כן, ומור בדברים, מי שלא חולם לא מקשים. זה נכון. יש לנו, בואו ניגע רק בדבר השני שהולך להשתנות במהפכה השנייה, במילה. כן, זו עדיין מהפכה רעיונית. יש היום בהיטל ההשבחה את יותר נכון, לא קיימת האפשרות להגיע לפשרות או לשומות מוסכמות כפי שהיה נהוג עד שנת 2009, רק ככה למי שלא כל כך בקי, מי שמקבל תשלום חבות, מי שמקבל לשלם היטל השבחה מטעם ועדה מקומית, עד שנת 2009 יכל באמצעות שמאי מטעמו להגיש שומה נגדית ולהגיע לסוג של פשרה עם העירייה. הדבר הזה בשנת 2009 בוטל, כך שכל תשלום שהוא מחייב הגעה לשמאי מכריע, שהוא סוג של שופט. הדבר כרוך בעלויות, בהוצאות רבות, והדבר לא מאבחן בין שומות קטנות לשומות גדולות. אנחנו חושבים שלפחות עם האזרחים הקטנים שמקבלים דרישות תשלום זניחות, יש מקום לבוא לפשרה ולאפשר איתם לפחות להגיע לכדי שומות מוסכמות. יפה, אז בעצם הנושא הזה של היטל השבחה יהיה נתון כן לאיזשהו סוג של מסע ומתן כדי להגיע לפשרות עליו? מסע ומתן פחות, יותר לבחינה מחודשת ולהגעה בהסכמה לשומה מופחתת. אוקיי, טוב. שיהיה בהצלחה לכולנו, ולקווה שנשלם, איך שלא יצא שנשלם פחות. תודה רבה. תודה.